Mi gerektim. Umarım yastan eknik. Şu baya bayanayım. כן, הוא לא רואה בעין אחת, בשנייה גם כמעט לא רואה. תקל סבא, מי קל סבא? זה החתולה גם כן, ביחד? זה חתול, כן, הוא מגיל קטן, מכיר אותו, את הכלב. באופן פרטי? מה זאת אומרת? שקופת חולים זה הולך פה או משהו? כי המתגורים עיקריים דרך קופת חולים זה לא קופת חולים אותם? כללי. יש לך גם אופטלגין טיפות? כן. תן לי בבקשה. זה כמה יום אמרת? אני רואה ש... כמה יש פה? יש 50, לא. אני צריך יומיים שלושה. אוקיי. נגיד עשרה כדורים זה... כן. זה תגם אותו ריסודי? כן, בשטיפה. סטורי, אז הם מוזיאון המדע. לא, זה חייבים בגלל הדוחות הכנופים שלנו, אותו מצפת הזה.
יום טוב.